בצבא השביל זה נקרא קוליס. כן. תבוא מהאזור? כן. עליתי מפה אבל טעו. נו, מה? פה, עליתי פה אבל. בצד הזה. בוא עם הקפיצות משגע אותי. הנה, יותר קרוב. מאיפה אתה רוצה? ככה עליתי. זו, טיפה אחורה עליתי. נו, מה אתה אומר? מקרוב אני עולה? כמו רנגלר אני מטפס לו. עוד יותר קרוב הבאת. אה? עברתי את הנהג. תודה. מה שאמת. הרגש אותה נהג. הופה, נכנס ההילוק טוב, יאללה, עלינו. הרגשתי כבר שעלינו. מה הבעיה? אני תמיד שוכח שזה דיזל, גבי. דיזל, אתה נותן לו פול גז, הוא נחנק. אני מתחיל לו חלש, נותן. הוא לא יעלה את זה, אחי, יש לו יותר סיכוי לצאת מסין. הוא נתקע יותר נמוך ממך, תגיד לו. הוא נתקע יותר למטה ממך. תגיד לו שיוריד אוויר. איפה, אחי? האוטו כבד. נתקע. נתקע זה. הורדתי להם ל7, צריך 7. נגמר לפני הסוף. עכשיו הגלגלים הקדמיים מתיישרים, רק אז אתה קרוב לעלייה. הנה, עכשיו נמשיך. בואי, כמעט נכנס בו. ראית? הוא כמעט העלה אותך. האוטו עוד לא הגיע לטורים, אתה שומע? בגלל זה הוא נרדם, אבל זה אוטו שמטייל יפה, תראו, הוא מגיע עד הסוף, נראה על 4 טור. אם הוא בא לבמפר פה, איפה שאנחנו, אוי ואבוי. אוי ואבוי. אמרתי לך, זה אוטו קליל מאוד, הוא מטפס. לא, נראה שלא, בסדר, הנה, עלה. עכשיו הם שורטים את הטנדר. הגזמת. האוטו נרדם בתוך העלייה. רשום לו בלוח שעונים, גוד שבס. אתה רואה אבל איך האוטו נלחם בי, לוקח אותי ימין, שמאל, אני מחזיר אותו? זה לנד קרוזר, אחי, לא נשבר כלום בלנד קרוזר. אתה רואה? נגמר הכוח של האוטו. יאללה בוא, עכשיו יש לך קצת לנשום אוויר, תעשן סיגריה. יאללה, תשתה. זהו, אתה יורד למטה, למכירה, אני רוצה לקנות. איך האוטו מתחשמל לו, אתה ראית? עם זה גם אני עולה, לא ממש מקרוב, אבל אני עולה כמעט מכל מקום. חזק! המקום פה אחי, עושה לי... לא עולה. עלה על הכוח סוס האחרון שלו. לא הבנתי. אבל אין לו רישיון. יאללה, עלו. יאללה, ביי. בהצלחה. תראה, הם נעצרו שם עכשיו, אתה יודע למה? הם במחשבות מה לעשות. לא יודע, הם חוזרים. וואי, איזה זווית יפה, אתה מרגיש? של רנגלר נראה לי. לא, זה נראה קטן. לא רואים אותו מפה, נראה קטן.
אתה מרגיש שאתה ברכבת הרים, אה? הופה. אמרתי לך, אל תתפוס בכלום, אתה צריך להיות או פה או בתקרה. בחלון, צוקן. בוא'נה, איזה פס, לא רואים אותו מהצד, רק שירדנו. אתה רואה, הוא עכשיו יזפס דבר כזה בגלל האוויר, אתה רואה אותו במלחמה אצלו עכשיו. אתה רואה איך הוא מיפחול? לא עלה. נראה יותר גרוע מלפני זה. הוא עם אוויר לא טוב. אתה רואה האוטו כן מסתובב. האוטו שלו נרדם חצי מהדיונה. 1, 2, נגמר. לא, מהקו. מה, משם? משם אני עולה עם אופניים לא חשמלית. תוריד לו. נעילות אתה שם גם? זה נעילה מרכזית רק. יאללה. חבט את המזגן גם, זה סתם חונק את האוטו שאתה מטפס, נכנס חול לתוך המזגן. סע. הוא יעלה עוד 5 מטר ויעצר, זהו. זה נהג לא טוב, כי הוא לא יודע לנהוג, הוא לא מושיב את האוטו על השביל. ראית איך אצלי האוטו עולה יפה? אתם עושים ככה על השביל, נגמר לאוטו הכוח. למד אותו. אתה שם לב אבל, מהצד אתה רואה מה קורה לו? הוא עושה ככה. בטח. הוא רוצה למד אותך, אומר נהג לא טוב. באמת, לא בקטע רע. אתה לא יושב על הסימנים. הוא לא בקטע רע, כי הוא לא יושב על הסימנים. הוא נוהג לפני כן על סיקס. מה? סיקס אחי וזה, זה משהו אחר, נגמר. בוא נעלה, נראה, בוא. שב לידו אבא, שב. נראה לי עלה. יאללה. הוא דפק את התחת ברצפה, חטף את הטמבון. נעצר. הדיונה חזקה יותר ממה שהיא נראית, החול משוחרר לגמרי. הלך יותר מדי לצד, נעצר מזה.